זה אילן. שברתי גם ניסיון התאבדות. יש משהו אחד שכולנו צריכים ללמוד ממנו, ושאני אגלה לכם מה זה, אתם תהיו בהלם ותרצו ישר לפעול כמו אילן. אבל לפני, אני אסביר לכם איך בכלל הגעתי לסיטואציה הזאת איתו. לפני 4 חודשים אילן שאל אותי אם אני יכול לעזור לו להגיע למטרה שלו. והנה אני היום מזכיר משרד שאני ממש לא יכול להרשות לעצמי, רק כדי לדבר עם אילן על המסע שהוא עבר. אילן עבר משבר נפשי, ניסיון התאבדות, וסובל היום ממחלה נפשית בשם סכיזואפקטיב. בגלל כל המשברים האלה, אילן עלה המון במשקל ועבר את 100 קילו. במהלך 4 חודשים שלנו יחד, אילן פיתח את ההתמדה שלו, התחיל ממאוד מאוד קטן, והיום כבר מתאמן באופן קבוע 3 פעמים בשבוע בחדר כושר, ובנוסף, רץ פעם בשבוע. בזכות השגרה הזאת, הורדתי במשקל 15.5 קילו. וממשיך להוריד לבד לגמרי. הוא לא צריך יותר מאמן כושר, ואחרי שהוא סיפר לי על המסע שלו, עשינו קצת שכיבות צמיחה ביחד, והלכנו לשתות קפה, ששם הייתה שיחה כל כך עמוקה וכל כך מדהימה. אני נתתי לך את הדרך, נתתי לך את המפה. אתה הלכת בדרך. זה מדהים שהלכת בדרך, למרות כל הקשיים שלך.